אשכנזים אוכלים? אני לא מבין את זה. איזה מין טענה גזענית זאת? אני אשאל לך שאלה אחרת. איזה מין טענה גזענית שאם הם יושבים והם אשכנזים, חילונים, אז אין להם קשר למסורת היהודית? מאיפה אתה מביא את השטויות האלה? זו המציאות, אביעד. אלה אשכנזים? איך זה המציאות? לא צריך לבדוק. אביעד, לא צריך לבדוק. אתה בדקת? זו בדיוק הנקודה. כל שופט למי יש קשר למסורת היהודית? לא צריך לבדוק. אתה יודע מה? אני לא צריך לבדוק. כל מי שאשכנזי וחילוני, אין לו קשר למסורת היהודית? בוא, עכשיו אני אתן לך תשובה. עכשיו אני אתן לך את אחת התשובות. תן תשובה ואני אחר כך רוצה לשמוע את אור. משפט אחד. בשבוע שעבר התראיין במגזין משפחה הנשיא לשעבר אהרון ברק. להניח תפילין הוא לא ידע. איך אומרים? זה אומר שעכשיו השופט... אנשים מתו בשואה על תפילין, אנשים באינקוויזיציה הלכו להצטרף על תפילין. נשיא בית המשפט, נשיא בית המשפט העליון של מדינת היהודים לא יודע. מדינה, מפלגת המשפט.